פרשת חיי שרה. ללא ספק הפרשה עם הכותרת הכי מתאה בתורה, כי על תחילתה אנחנו נפרדים משרה והיא הולכת לעולמה. לאברהם עם כל העושר והרכוש הרב שצבר אין אחוזת קבר, ואת שרה, מה לעשות, צריך כבר לקבור. לא כל יום יוצא לי לצלם בלוקיישן של הפרשה. ממש כאן מתחיל מסע ומתן פטלטל בין אברהם לאפרון החיתי על קניית מערת המכפלה. אפרון התחמן מתחיל בנחמדות. חופשי, תקבור בכיף, נוסיף לך צ'יפס על חשבון הבית. אבל אברהם מסרב בתוקף. לא, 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 לא. אף אחד לא יגיד שהוא נתן לאברהם צדקה. יאללה, אפרון, תגיד כמה. אפרון כמעט נעלב. מת, אברהם, אני אקח ממך כסף במצב כזה? מה פי? איזה מין בן אדם אתה חושב? 400 שקל כסף. קש, מזומן, שחור. אם יש ביטקוין, עדיף. אברהם לא מתווכח ומשלם מיד. אבל תגידו רגע, למה בכלל אברהם אבינו צריך לקנות את האדמה? הרי רק לפני כמה פרקים הקדוש ברוך הוא הודיע לו חגיגית שכל הארץ שלו. למה לקנות משהו שהוא במלא שלך? חז"ל אומרים שאברהם התעקש לקנות כדי שלא יוכלו אומות העולם ביום מן הימים לומר גזולים הם בידיכם, יענו, הלו הלו, מה לקחתם בכוח? טוב, כן, זה לא ממש הצליח לנו בינתיים. אבל אם נחשוב על זה לעומק רגע, אברהם אומר לנו פה משהו. זה שהובטח לך משהו מלמעלה לא אומר שאתה יכול לשבת רגל על רגל ולחכות שהוא יגיע. אל תצפה שיפלו עליך מתנות מהשמיים. מתנות קטנות. קום, תעשה מעשה. תפעל מלמטה. אגב, במשך אלפי שנות גלות זו הייתה הגישה הרווחת. הגאולה תגיע כשתגיע. אנחנו נמתין. רק לפני 150 שנה בערך קמה התנועה הציונית כדי להמשיך את דרכו של אבא אברהם, שהוא תכלס, גואל האדמות הראשון. לסיום, אם אנחנו כבר פה, כמה עובדות על מערת המכפלה. כל האבות והאימהות קבורים פה, פרט לרחל. לפי ספר הזוהר, גם אדם וחווה קבורים פה. ויש אפילו מסורת שאומרת שגם ראשו של עשיו. טיפה לקריפי, לא נכחיש. שהוא שלח לי.